דרכי מרים. כמו סיפורים אחרים של עשייה ציבורית והתנדבות, גם הסיפור הזה הוא סיפורם של אלה שדרך הכאב והאסון האישי בחרו להביט על אחרים, ובמקום לשקוע בדכדוך ובייאוש, הרימו אימפריה של חסד והאירו את חייהם של אלפים. רק מי שפוסע בדרך ייסורים ודמעות יכול להבין לליבם של ההולכים לצידו, בתנאי שהוא מסוגל להתנתק מעצמו ולהביט סביב. מרת מרים ויינגרטן, עליה השלום, הייתה מסוגלת. מאז ומתמיד נודעה כאומן הנסיעה בעול, והמחשבה על הזולת והסבל המר רק הדגישו את התכונות האלה. כל יום נוסף במחלקה האונקולוגית הביא עמו עוד הבנה ורגישות לסבלם ולצורכיהם של אחרים, ועוד מנה קדושה של צער בצערם. כל כולה הייתה נתינה וחסד, ושיהיה כמה שיותר טוב וכיף ולהקל עליהם בשעות הקשות האלה שהם עוברים. ציער אותה כל כך לראות אנשים מטלטלים באוטובוסים לקראת טיפולים הנמשכים שעות, וחוזרים מותשים ומוכי בחילה באותה הדרך. לא רבים יכולים להוסיף הוצאות של נסיעה במונית על התקציב המתפורר גם ככה, והנסיעה המתישה באוטובוס הציבורי היא לפעמים הקש ששובר את סף הסבל. זה כאב לה כל כך. הכאב הזה כאילו השתלט על הכאב האישי ודחק אותו הצידה. ארגון דרכי מרים היה בעצם הצוואה הבלתי כתובה שלה. זה התחיל בנסיעה אחת. מרים, זיכרונה לברכה, זיהתה במחלקה חולה שמטלטלת באוטובוסים, ופתחה לה את ליבה ואת דלת רכבה. זה המשיך כאילו מעצמו. מישהו הצטרף בכל פעם, ועוד אחד, ועוד עשרות. אבא ואמא הקימו את זה ביחד. עוד כשאמא הייתה חולה, כשאמא הייתה נוסעת לטיפולי יום, תמיד היו טרמפיסטים חולים שנוסעים איתם. הרכב הפרטי של משפחת ויינגרטן לא עמד בעומס, וכך הלך והתרחב מספר המתנדבים. כיום מתנדבים מאות אנשים יקרים שמעמידים את רכבם ואת ליבם לשירות חולי סרטן. מן הבית הפרטי למכון שרת, וממנו בחזרה הביתה, בכל יום, בכל שעה, בכל מזג אוויר. הם עומדים בשעות מדויק, בכל מצב, בכל שעה. זה פשוט חסד עצום, כי במצב הזה כל כך קשה לפעמים. זה חוסך כסף, זה חוסך זמן, זה חוסך כוחות. חולים שמתקשים להגיע, אני נותנת להם את הטלפון של דרכי מרים, והם מקבלים שירות מעולה, תמיד נענים בכל מה שהם יכולים. המוקד הטלפוני של דרכי מרים מאויש 24 שעות ביממה, וענה מאז הקמתו בשנת 2003 לעשרות אלפי פניות. בשבילי דרכי מרים מסמל חסד של אמת, ממש חסד של אמת. מאות הנהגים במערך המתנדבים של הארגון הם הרבה יותר מנהגים. הם שותפים, מאזינים, מעודדים, מחייכים, מייעצים, נותנים את הנשמה. הם מרגישים על הבית על האוטו שלהם. הם רוצים לעצור, לפתוח חלון, לסגור חלון, לסגור מזגן. הרבה פעמים את נמצאת עם הבית חולים לבד, ולדעת שבסוף היום את יכולה להתקשר למישהו מוכר ולדעת שהם ידאגו לך. לא משנה באיזה שעה, לא משנה מתי. אני ניגשת שם, אני רואה את שני הטלפונים ואני אומרת, אין לך כוחות, ואת מרגישה שאת צריכה את העזרה. וזה היה כל כך במקום. דרכי מרים ממשיכים לחשוב גם על מה שקורה בתוך המחלקה, אחרי הנסיעה או לקראתה. במחלקה האונקולוגית בהדסה עין כרם מתפעל הארגון את הפינה החמה, מתקני שתייה קרה, מים חמים, מקרר, סוכר, קפה ועוגות 24 שעות סביב השעון. לבוא ללגום, לטעום, להירגע, קצת לשוחח, קצת לשכוח. עם כל הלב, אף פעם לא היה חסר קפה, אף פעם לא היה חסר חלב. משהו שאי אפשר לתאר במילים. הם סידרו לנו כאן פינת שתייה, הם ממלאים כל פעם את כל מה שצריך, כולל אפילו ביסקוויטים. תמיד המטבחון הזה מטופל ונקי. המעשים הטובים שהם עושים, אין להם פעם שיעור בכלל. ככל שחודרים יותר אל עולם הסבל והדמעות של אחרים, וככל שמתארכת הרשימה ומתרבים הסיפורים, כך נעשה הלב כבד ומייחל לישועה, ישועת הפרט וישועת הכלל.
בדרכי מרים לא שוכחים את העיקר ותולים עיניים למעלה. במוצאי שבתות של מברכין קובעים אנשי הארגון עצרות תפילה בכותל המערבי ומתחננים לימים שבהם צי המתנדבים והרכבים ישרת את עם ישראל בשמחות וברגעי הלל ותודה. כמו כן, דואגים בארגון לשמח ולהשגיח. הארגון מפעיל במחלקה פעמיים בשבוע מסיבות, מפריח לילדים בלונים בימי הולדתם ועושה הכל כדי להעלות חיוך על הפנים המיוסרות ולו לרגע. מאז שדרכי מרים נכנסו אצלנו למחלקה, זה גם שיפר את החיים של החולים וגם שיפר את החיים של הצוות. אני יכול לקרוא בוודאות שבלי העזרה הזאת אנחנו לא נצליח בטיפולים שלנו, ועם העזרה הזאת, ברוך השם, אנחנו רואים ברכה. בעלי, כל החיים שלו הוא רק רצה ללמד תורה, ובזמן האחרון בגלל המחלה לא היה באפשרותו. אבל היה איתנו בקשר והוא הגן לנו שיעור. הוא מביא את הבחורים כל שבוע, ובעלי כל השבוע חושב על השיעור, וזה ממש מחיה אותו. זה נותן כוח. היה לנו טיפולים מאוד קשים שבוע שעבר, והוא היה מאוד חלש. בקושי דיבר באותו יום, ולא האמנתי שהוא ימסור. ב8:30 שהתחיל את השיעור, הוא דיבר ל45 דקות, ואני ממש לא האמנתי שהוא יכול לדבר, והשיעור ממש נותן לו את הכוח. אנשי הארגון מודעים היטב למשמעות של ערב חג בבתיהם של חולי סרטן. ההוצאות הכבדות הנוספות על הנטל והמאמצים הבלתי פוסקים לדחוק את הענן מן הלב ומן הבית ולא לגרוע משמחת החג. דרכי מרים מגיעים אל המשפחות עם חיוך גדול, איחולי חג שמח ותלושי קנייה בסכום כולל של רבבות שקלים. שיהיה חג שמח עד כמה שאפשר. הפעם אנחנו עושים ב-728 זוגות נעליים לחלוקה. מאות המתנדבים הפרוסים ברחבי הארץ, שמשתדלים להקל ולסייע, נחשפים לצער ולקשיים. ארגון דרכי מרים דואג לחזק ולרומם את רוחם, כדי שיוכלו להמשיך בפעילותם החיונית. הארגון עורך ערבי גיבוש וחיזוק, פעילויות למשפחות המתנדבים ומפגשי חג. כי כשמטעינים בדלק את המתנדבים שלנו, מטעינים בדלק את הרכבים של דרכי מרים. בלוגו על הקיר כתוב דרכי מרים, ומי שרוצה יכול ללמוד כמה דברים יפים על רוח האדם, על האמונה ועל הכוח הבלתי מוגבל של הנתינה ועל ההליכה בדרך הכל כך מחייבת, אותה התוותה אם הארגון. הדרך של דרכי מרים.